מחייכים ברמה עם הרב לסרי. שלום עליכם כבוד הרב לסרי, סליחה שאני קוטע אותך באמצע ארוחת צהריים, הבנתי שאשתך הכינה דגים ארוכיים, אתה באמצע כל הדגים ועניינים, אני עוצר אותך בעניינים. אנחנו באמצע המפרום, אתה אולי טועה היום חביבי. חשבתי היום זה אחר... סליחה. יום של אנחנו... מפרום, יום שלישי מפרום. של הראש חודש אתה אומר, טוב. היום עלק? מה נשמע, איני, איך אתה? לא התגעגעת אליי, לא שלחת לי תמונה שלך. איך לא התגעגע? אתה תמונה שלי. יש לך בסלון את התמונה שלי. כן, זה נכון, זה נכון, יש לי בסלון. נכון, יש לי תמונה שלך בסלון. מה נשמע, רב? ברוך השם, יום יום. אני יש לי בבית תמונה מסגרת, אבל בלי רב בפנים. למה? אמרו לי זה, אמרתי להם, זה צדיק נסתר. הייתה איזה אישה אחת, אתה לא יודע, הרב, הייתה איזה אישה אחת, קשרה לה הרלה מפעל הפיס. אמרת שלום, מדברת את הרלה מפעל הפיס, רוצה לבשר לך שזכית ב10 מיליון שקל. אמרת, עכשיו נזכרתי, תתקשר אליי אחרי שאני מיליונרית? תתביישי לך, לפני זה לא התעניינת. מה נשמע, איני הרב, מה איני, איך עובר עליך? ראש חודש כסלו, אמרו, זה חודש של ניסים. אין דברים כאלה, אין דברים, עוד מעט יוצאת בכסלו, אתה יודע, זה טוב מאוד. כן, יוצאת בכסלו, זה חג החגים, כמו שאומרים החבר'ה. שמחה גדולה ומיוחדת, כשנכנס החודש הזה, נכנסת שמחה לעם ישראל. ואני אין דבר. היה ניסים בחנוכה, ככה היה ניסים עם החמאס והחיזבאללה. אמן, אמן, אמן. מה נשמע חוץ מזה? שתבא שמולעם, יום יום, שתבא שמולעם. מה עם המורדים, הרב? מה עם המורדים? מה יעשה איתם? איזה מורדים? אתה שומע חדשות? ואיזה חדשות? לא, אתה לא שמעת. יש מורדים בסוריה, הם מרביצים. סכסכתי מצרים במצרים. אז הסורים מחסלים את הסורים השניים, ואסד ברח, מחריצו, לקחו לו את הארמון. ויהיה שם קרחן, אני אשם. מה, לא שמעת את זה? כתוב, אם ראית האומות מתגרות זה בזה, צפה לרגלי משיח. אם ראית אותם רבים אחד עם השני, כן. צפה לרגלי משיח, זה לא יאומן. אז אני ראיתי, ראיתי במסעדה צרפתית, אמרתי, אחרי שתכם רגלי צפרדי, אמרו, לא, יש לנו רק רגלי משיח. זה כמו בן אדם נפל לו בחושך מהפלאפלים, כשאכל נפל לו בחושך, הוא לא שם לב שהיה ביצות שם, לקח, חזב שהוא תפס את הכדור, הוא תפס צפרדי, שם אותו בפלאפלים. פתאום הוא בא לאכול שמה חואה, אמר לו, לא חואה, לא חואה, שילמתי עליך, אני אוכל. בגלל בדיבורים. אין מה לעשות. חייבים לעשות את זה. תגידי, יש בדיחות על סורים, או שכל הבדיחות אמיתיות? אז קודם כל, על הסורים זה דבר מדהים. אתה יודע שהסורים, בסוריה, היה פעם עוצר. עשה להם, אסד הזה עשה להם עוצר, אמר בשמונה, מי שיוצא בחוץ, הורגים אותו. היה בן אדם ברבע לשמונה, רץ הביתה, להגיע בשמונה. בא החייל ירה בו, הרג אותו. אמר לו, החבר של אדוני, רבע לשמונה. אמר לו, אני יודע איפה הוא גר. הוא לא יגיע הביתה בשמונה. הוא לא יספיק, הוא לא יספיק. הוא לא יספיק. תגיד לי, הרב, אז פרשת השבוע, פרשת ויצא יעקב, מבאר שבע ואילך חרנה, פנה זבה, פנה עודה, פנה הדרה. שצדיק יוצא מהעיר, זה עושה רושם. איזה רושם עושה עליך שהצדיק יוצא? קודם כל, זה דבר מדהים ביותר, למה? יעקב אבינו שנמצא במקום, כתוב שהצדיקים נמצאים, אז הוא מגן על כל המקום. המקום מרגיש. אנשים אומרים, בואנה, זה קרה בזכות הצדיק שנמצא כאן. למשל, אלה בשביעי באוקטובר, למה לא נכנסו לנתיבות? הגיעו לנתיבות, יעשו פרסה, המשיכו הלאה. למה לא נכנסו? למה הריחו שנשרף להם החמין בכניסה? בדיוק. בבסלי... נמצא שם, בבסלי שומר על העיר גם אחרי מותו. הצדיקים, גם במותן צדיקים, ולכן שמרו עליהם. אתה מרגיש, כשהצדיק יוצא, נהיה רושם. אנשים מרגישים, אדוני, היה פה משהו מיוחד, הרגשנו קדושה מיוחדת, כשזה יוצא, זה עושה את הרושם שלו. הוא משאיר, רשימו זה נקרא, הוא משאיר את הרושם שלו. אתה יודע שבן גוריון מת לפני הרבה שנים, מישהו הולך לקבר שלו, מי מבקר אותו? אבל... רבי שמעון בר יוחאי, בבסטלי, אחרי שכבר נפטרו, הרושם נשאר. כולם מגיעים, כולם באים. זה הצדיקים, זה ההבדל בין הצדיקים ובין האנשים האחרים. אלה משאירים רושם. אפילו שהם יוצאים, הרישום נקרא. שמעת? זה הצדיקים.
רק אני... זה הבדל בין עם ישראל. כן. לא הבנתי, אבל כל הקטע הזה, כל השידוחים, קוראים שם על הבאר. גם אצל יעקב, בבאר. אצל אברהם אבינו, הבן שלו גילו יצחק, בבאר. משה רבנו, בבאר. כולם בבאר, מה הסיפור הזה? למה בבאר? לא יודע, כולם הולכים לבאר לשתות, ופוגשים את השטחן ומתחתנים שם. בדיוק, למה הבאר? למה? הבארות האלה, על פי הקבלה, כל הבארות שסיתמו אותם פלישתים, כל הסיפור שם, כן. בארות, זה להוציא מלמטה את המעיין כדי להשקוף לעם ישראל. כי מן הבאר היא ישקו עדרים. ולכן כל אחד שהולך לבנות בית, והבית הזה הולך להשפיע על כל עם ישראל, צריך להיות בבאר. באר זה מקום שמוציאים ממנה לבחוץ. זאת אומרת, מוציאים ממעמקי אדמה, כדי להפיץ את זה לכל העולם. ולכן חייב להיות בבאר, כבר שהולכים להגיד לך, תראה, כל שידוך שהיה בבאר, זה היה משהו שהביא לעם ישראל את העוצמה הכי גדולה בעולם. כל מי שהיה בבאר, תשים לב, זה מקום שנעשה עוצמה. אתה יודע מה זה להביא את יצחק? להביא את יצחק שהוא בעצם מציל את עם ישראל לעתיד לבוא, וגם הוא בעצם, הוא זה שכתוב עליו מזרעך, שהזרע שלך הוא זה שיופק בעולם. זה היה יצחק. משה רבנו אותו דבר, הולך לגאול את עם ישראל. כל האנשים האלה שלי בבאר, זה אנשים שבעצם יצא להם מצב שהם הולכים להשפיע על כל עם ישראל. תודה. להשקות מן הבאר, החוצה. אני הייתי בשבת אצל משפחת נימני בארצות הברית, שהם בסוף עם חותנים שלי, אז יש להם את הבן הקטן, קוראים לו יהודה, אז הם כל הזמן היו שרים בליל שבת שם, עלי באר, עלי באר, פלגי מים, פלגי מים. ברצינות, לא ידעתי שזה שיר, אתה מכיר את השיר הזה? עלי באר, עלי באר, פלגי מים, פלגי מים, עלי באר, עלו באר, ענו באר, פלגי מים, פלגי מים, עלי באר, עלי באר, פלגי מים, פלגי מים. חבר'ה, מי שמכיר את השיר, שישלח לי אותו לוואטסאפ דחוף. צריך לשמיע אותו, רפי, אתה מכיר את זה? פיוט, עלי באר, עלי באר, פלגי מים, פלגי מים. דיגה מים, דיגה מים, פלגי מים. חבוש שר אותו? תמצא לי את זה מיד. חייב להשמיע לרב לסרי. אומר שחבוש שר אותו, לפני שהוא הולך לישון, אומר שהוא לא יצמא בלילה. איך יצא לי בדיחה מזה, אלה? אני טעמי מוצא לקטיר. זה יוצא לך זה. ומחתה יש לך אשרה מיוחדת, בסיגור יש לך אשרה מיוחדת. הרב לסרי, שיהיה לך אחלה. אבא, צאתי את הניגון, רגע. רגע, רגע, צאתי את הבא, רגע, בוא נראה אם זה זה, רגע. רגע. לא, מה אתה יודע, מה זה? לא. עלי בר, עלי בר, פלגי מים, בוא נראה, יודע, בטר, איננו, אין בו. טוב, לא מצאתי, הרב, לא מצאתי, כנראה שחבוש אני רדם. לך תשתה מהר משהו, תשתה מהר משהו. וואי, נרדקתי. הרב, יש לך אותו? נוסעים את זה כבר? מה באוטו? כבר נהיינו צמאים. אין עליך, הרב לסרי, דבר מפי עליון במיליון. כל הדעים שעוד יכולו עליכם, אתם משמורת גם לעד. אמן, בחלם, וואי, וואי, רק אותי.